פתאום קם אדם בבוקר, הוא מרגיש כי הוא עם, הוא מתחיל ללכת. ולכל הנפגש בדרכו קורא הוא שלום. בין חריצי המדרכת וניחוחות לראשו מעדיפים עצי הזדרכת. הכללים רוססים והרים ריבו קרניים, הם יולידו חופן שמש לכלולותם. פתאום כאן אדם בבוקר הוא מרגיש כי הוא עם, דולקת, האוויר היה נכנס וכל הזמן שומר שהאש לא תיחבא, ופה מלמעלה, או שהיה איזה משהו תלוי ויושב מעל האש, או שממש היו מניחים את זה על האש, וככה זה היה מתבשל. אז יש פה לא מעט כאלה מערות עם קירות קטנות יותר או גדולות יותר, אבל זה ממש קירת בישול טיפוסית. אוקיי? קצת עוד הפעם, כי לא שמעתי את כולכם באוטובוס על המקום הזה. שוב, ברזיע, השם ברזיע, אוקיי, פירושו דוד. מזה שהייתה פה המלכה תמר, שהייתה צעירה, פה, היא אלה במערות והלכה לה לאיבוד, וכולם קראו לה תמר, תמר, איפה את, תמר, תמר, איפה את, והיא ענתה להם בשפה שלהם, הברזייה, אני כאן דוד. אז זה פירוש המילה, ברזיע זה דוד, ונשאר לך השם. רגע, המנהרות האלה נכנסות עוד לפני. המנהרות האלה, אתם תראו, כשאנחנו נגיע למעלה לכנסייה, יש המשך בפנים, ומי שירצה להמשיך דרך המנהרות ולרדת בסיבוב, זה תענוג לא נורמלי. מי חי פה בעצם במערות האלה? המנהרות האלה חיו בתקופת המאה ה-13, 12, 13. מי שבנה את זה, זה היה אבא של תמר, זה תמר גם כן חיה פה. איך קראו לאבא שלו? גיאורגי. דוד הבנאי. לא, דוד הבנאי היה קודם. דוד הבנאי היה הסבא של גיאורגי. היה הסבא של גיאורגי, והוא היה הסבא רבא של תמר. עכשיו, למה באמת תמר הייתה מלכה ולא מישהו אחר היה מלך? כי זה לא הרי נהוג להמליך ילדה. פשוט לא היו לו, היו לו עוד בנים והם כולם נהרגו, והיא האחרונה שנשארה. הוא שינה את החוק, האבא שלה הוא שינה את החוק על מנת שהיא תוכל לרשת אותו. כי הוא מלך, מותר לו לעשות הכל. כן, עכשיו, אנחנו נמשיך הלאה, נגיע לכנסייה. עכשיו, הכנסייה, אמר לי יונה, התחלפו שם הנזירים, אז הם משוגעים עכשיו. זאת אומרת, שנכנסים, מי שרוצה להיכנס לראות את הכנסייה הקטנה, אין בעיה. קודם כל אסור לצלם בפנים. להוריד כובע. אסור לצלם, גברים להוריד את הכובע, ונשים, יש שם, יהיה מין משהו כזה, איזשהו סעיף לכסות את הרגליים, אז תעשו את זה. גם מי שמכנסיים גם מי שמכנסיים. תשים, קחי את הקבוצה שלך. חיו פה, המקום הזה הוא 13 מפלסים גובה. גובה של 13 מפלסים. היה להם, הדרך שאנחנו יוצאים בעצם, דרך היציאה שלנו, זה בעצם הדרך שגם בה היו יורדים אל המים. כי הנהר זורם פה ממש למטה. זה היה מקום שהיה מוגן, הוא היה מכוסה. המקום הזה לא היה ככה פתוח. המקום הזה היה מכוסה עד ש... הייתה פה רעידת אדמה, ופשוט חלק מההר צנח, וככה גם התגלו המערות. כי ידעו על קיומם, אבל לא ידעו בדיוק את הכתובת.
עכשיו, עוד דבר אחד, מקום קבורתה של תמר, אף אחד לא יודע איפה הוא. הם לא יודעים איפה היא קבורה. ישנה אגדה שאומרת שכשהיא נפטרה, באו שבעה אבירים, לקחו אותה עם כל התכשיטים והזהב והיהלומים וקברו אותה, ואחרי זה מרגו אחד את השני. אז ככה שהסוד לעולם לא יוודע. למה לא, זאת אומרת, שלא יהיה לה איזשהו אתר? זה לא שלא יהיה לה, זה פשוט לא חשוב שישדדו עם כל האוצרות שלה. זה כאילו יש מה לחפש. אז היה הרבה מה לחפש. אבל תהפוך עכשיו את זה. איפה הייתי שאחרון דווקא, שאת יודע, לא... מותק שלי, זאת, את שואלת איתי שאלות. הוא לא חייב המאה. אני לא חייב להגדות. אבל זאת תהיה אגדה. יש הרבה אגדות פה. לוקחים גדור כולם ביחד. זאת תהיה אגדה הרבה אחת. דרך אגב, כשאנחנו נעלה אחרי הכנסייה, אנחנו כאילו חוזרים, עושים כזה מין שמאלה ונכנסים לתוך המערות, לתוך ההר. ושם יש מבנה בתוכו, שזה כאילו מקום קבורתה, אבל זה קשקוש, זה לא מקום קבורתה. אלף שנים מפקות במסתרים, אלף שנים צעירות לפניו, כפלט צונן כשירו עם כענב. פתאום קם אדם בבוקר, הוא מרגיש כי הוא עם, הוא מתחיל ללכת. כי הוא עם, הוא מתחיל ללכת, וכל הנפגש בדרכו קורא הוא שלום.